יפו כהן, בוא בבקשה. מה קורה אחי? תשכנע אותי למה דווקא אתה מתאים לעבודה הזאת. שמע, לא הלכתי מכות כבר יומיים, זה סימנים של שבוע שעבר, אתה רואה? טוב טוב, תביא קורות חיים. וואלה אין עליי כלום, יש לי מפוחית. רוצה? טוב, זה לא רוצה, נטוף פה עכשיו. רגע, רגע, למה ככה? חכה לספר לך על הקורות חיים שלי. הם חשבו לא מסוכן עד שנשכתי עבריין בגיוס אמרו לי כאן לא תקבל שום נשק חם תמיד ידעתי שלא להחזיר שרים זה טיפשי כנראה שהצבא בסוף בדקו בתיק אישי לא מבין ביד הוא פרק בבורר למדתי תורה מכיר אותך כמו משה איבגי 50 שנה אחורה אני תפוס אל תסתכלו עליי כאילו יש לי כוס אני רק כמו מחבל שמקבל זקפה מאות הבוס הסטטוס כי אין לי נקודות חולשה בכלל לידרים מסתכלים עליי כמו ערבי באלל אני שברתי סיגי לשיומה עשיתי אל תשאל הסתכלתי עליך 5 שניות אני לא ניגל מי שמנסה לחתוך אותי בוכה אני כמו בצל לא תוכל לראות דבר גם אם משקפר סטל נלחם כל כך מלוכלך טיפוס אתה לא מסוגל מי אתה חושב שעושה את הדין בושות לכם טל לא שר בשביל שום בלי אתה חושב אתה דומה לי הם חוקרים לי כמו מלי זה מלי לא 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 נראה לי ילד רג הם עובר לי בבינינו אינני מודה לחיקוי אז תשכחו כבר ממני כי אני לא שר בשביל שום בלי אתה חושב אתה דומה לי הם חוקרים לי כמו מלי זה מלי לא לא נראה לי ילד רג הם עובר לי בבינינו אינני מודה לחיקוי אז תשכחו כבר ממני פוס ילדים באים אליי לייעוץ עכשיו הם כמוני העתיד שלהם הרוס העולם לא נגדך אל תהיה כזה חמוץ מצטער שאבא שלך אנץ אותך בקיבוץ הייתי שמח לעזור אבל אני צריך לחזור להפחיד את המוראי מסכה של המסור תעמוד בתור אני מוכר פה נפצים אם ירשמו בתיק אישי אולי ילך לתותחנים אבל התיק שלי מלא כבר מהבית הראשון מסתכלים עליי כמו ארוחת 10 בתיאבון ושמוציא את הלשון יום בום ולך לישון עוד יום בבית ספר ממש תרם לי התיכון וזה לא נכון אני לא אהיה מנקה תהיה לי משפחה מושלמת עם ילד מוכה אשלם למורה שרדה עליי כל השנים לבוא לתת לבן שלי שיעורים פרטיים לא, לא שר בשביל שום בלי אתה חושב אתה דומה לי הם חוקרים לי כמו מלי זה מלי לא, לא, לא נראה לי ילד רג הם עובר לי בבינינו אינני מודה לחיקוי אז תשכחו כבר ממני כי אני לא שר בשביל שום בלי אתה חושב אתה דומה לי הם חוקרים לי כמו מלי זה מלי לא, לא, לא נראה לי ילד רג הם עובר לי בבינינו אינני מודה לחיקוי אז תשכחו כבר ממני הכרתי בחורה עם חזה שיער אישים מזויפים היא רוצה גבר אמיתי לזה קוראים עסקים כולם נסים להיות מישהו אחר תגיד לי מי לא רק בפורים אפשר לראות פיה שוקלת 1,000 קילו מי שעובד קשה בסוף זוכה וזה המוטו עכשיו תקריא לי מספרים אני ממלא ללוטו אולי אסכה באוטו אתפלל מלמטה שאם עמוד במעלית תספיק ללחוץ על למעלה אלוהים בכל מקום גם אם לא רואים מושם אתה חושב שפותח את הדלתות בסופר פארם לא ליצן מצונן אף אדום מסוכן זה לא קיבוץ יגור אבל עושה פה בלגן אני אגיד לך את ההבדל בין בטול לזיין בשבילך המתח מיני זה סרט פורנו שניתן אז חבל לך על הזמן אני אגיד בקיצור זה לא חוקי להיות בקשר אני חוזר להיות יסעור לא שר בשביל שום בלי אתה חושב אתה דומה לי הם חוקרים לי כמו מלי זה מלי לא לא נראה לי ילד רג הם עובר לי בבינינו אינני מודה לחיקוי אז תשכחו כבר ממני כי אני לא שר בשביל שום בלי אתה חושב אתה דומה לי הם חוקרים לי כמו מלי זה מלי לא לא נראה לי ילד רג הם עובר לי בבינינו אינני מודה לחיקוי אז תשכחו כבר ממני טם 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 טם